אייפל סטיגל משוכלל. בוא, אלה הילדים שלך? הנכדים. למה? מה כבר עשה אקליפטוס? מסתובב, שר, מספר לכל העולם מה יהיה בפסטיגל. אתם מהפסטיבל! פסטיגל. מה, הוא לא יכול להתאפק עד חנוכה כמו כל הילדים? למה שיתאפק? זה לא בריא. פחות נותנים לראות לפני כולם את הפסטיבל. פסטיגל. לא שואל. הם נותנים את זה ללא תשלום בווידאו-די. ווידאו-די. יאנג? מה עדיף? שהוא יסתובב ברחובות עם כל הפושטקים? אה, בנות, תרגיעו. כל השנה אני מחכה לראות אתכן בחנוכה. ואני מחכה ללג בעומר. רק ילדי הוט נהנים מהצצה לפסטיגל לפני כולם בהוט ויודי יאנג ללא תשלום. וגם משלושה כרטיסים במחיר כרטיס אחד. מה זה פה? איך עליהם? פינוקיה? הוט. תענה מכל רגע.